עלה לי מג'ל ג'וליה, את מורה ביסודי, גם סגנית שנייה, גם רכזת שפות, 15 שנים במקצוע. נכון. אז מה זה בשבילך להיות מורה? זה התחיל ככה, זה תמיד היה בשבילי החלום שלי להיות מורה. נולדתי לאבא מורה, הוא נפטר, ואפילו אני לא הכרתי אותו. ואז אני אספר קצת על הילדות, שאני גדלתי גם בגן, גם באלף, שאני מחזיקה את הספרים שלו, מריחה את הספרים, וואו. אפילו שאני לא מבינה כלום ממה שאני קוראת, כן. ואני אומרת, אני אהיה מורה. המסע שלי התחיל משם, וברוך השם שזה התגשם. ולכם יש איזשהו סטארט-אפ? אתם מנסים, אפרופו הקדמה, מה זה אומר? בבית ספר שלנו אנחנו פיתחנו פדגוגיה ייחודית, בשם פדגוגיה נאמית. פדגוגיה נאמית היא פדגוגיה שמחנכת לפרואקטיביות, וגם לאחריות אישית ללומד, הן גם בחיים שלו וגם בלמידה. בחברה הערבית אנחנו נתקלים מול הרבה אתגרים. היינו יכולים לשבת בבית הספר ולהגיד, זהו, זה מה שיש. ואי אפשר לשנות. אבל החלטנו שכן לשנות, וכן לבנות גיל ולהכין בוגרים של בית ספר למוסתקבל, אשר יהיה להם אחריות לעצב את החיים שלהם וגם בחברה. התלמיד שלנו הוא נעמי. יש לי את ה... כן, את יכולה להראות. אחת המצלמות תקבל את זה. כן, הנה, רואים את זה לכאן. הבוגר שלנו הוא נעמי, אז לכאן אני בונה. כן, כן. נעמי הוא בוגר של בית ספר למוסתקבל. במסע שלו מגן עד וב הוא רכש 5 משאבי התודעה. מודעות, מסוגלות, מקצועיות, הדדיות וגמישות. כמובן, בכמה מעגלים של מסע. למשל, אני אתחיל לספר על ג'ימל. בג'ימל הוא מתחיל להעמיק ולהכיר את האני בתוכו. את החולשות, את החוזקות, את האוצרים שלו, וגם את הדברים שהוא צריך לשבר. בדלת הוא כבר מציב את היעד בתחום החיים האישיים שלו, אם זה לתקן את הקשר שלי עם המשפחה, כן. או למשל את הציונים שלי. ואז בליווי מאמן את המסע, שהיא גם כן מורה אשר למדה, רכשה את הכלים ואת המיומנויות, והצליחה להנגיש אותם. ועל כל היתר את תדברי בפאנל שתשפי בו, השידור יהיה גם כאן בערוץ הכנסת, אז נשאיר משהו גם לפאנל. אוקיי. אני חייב איתך, חבר הכנסת מרגי, משהו בכל זאת לסיום. אתה יודע, אנחנו בפני מערכת בחירות. מתרגשים עליכם איומים של קמפיינים אנטי-חרדיים שוב, למרות שאני מבין שמתחת לפני השטח בכחול לבן מדברים איתכם, יש איזה שהם מנסים ככה, בטח אחרי שיאיר לפיד הסיר את הרוטציה, לגלות איזשהו שיח, איזשהו דיאלוג. איך אתם מתכוננים לזה? מה אתם תראו? מה אתם תעמידו? רק ברשותך משפט למורה, כן. אליה, נכון? נכון. קודם כל, בהצלחה זה תואם פחות או יותר מה שאמרתי. הכלים, לכן. את המערכת, השאיפה למערכת החינוך, זה לא צריכה להיות יוזמה בית ספרית אחת. זו צריכה להיות ראייה רוחבית של המשרד כלפי כל מערכת החינוך. ככה צריך לשאוף, ככה צריך לחשוב מחוץ לקופסה, ואני מברך אותך. תודה. לגבי, תראה, אני הייתי קורא דווקא ביום הזה שאנחנו אומרים תודה למורים, שגם הפוליטיקאים, גם ראשי המפלגות, גם קמפיינרים, יבינו שבסוף בסוף יש פה מדינה, יש פה עם, יש פה אנשים, אזרחים, ולמתן את ההסתה, זה לא צלח בקמפיין הקודם. זה חיזק אותנו. אני קורא להם, יש מחירים, ולא הכל, לא, המטרה לא מקדשת את כל האמצעים. וצריך למתן את השיח. יש פה אוכלוסיות, יש פה מיעוטים, יש פה חברה רב תרבותית. אנא, בוא נכבד את כולם. אני לא מרגיש בזה איום, אנחנו מצירים על כך. אנחנו נהגנו ממלכתיות, לא ישבנו אפיים, איך אומרים, מנה אחת אפיים למסיתים. אני חושב לא צריך להיגרר לזה. המסיתים שהולכים לקצוות, רוצים לגרור אותנו לשם כדי להעצים את הוויכוח. לאחריות אישית, גם בלמידה וגם בחיים. הנעמי שבתוכי, הוא מאמין בעצמו. הוא יכול. אני מודעת לכל הקשיים, אבל גם אני רואה את הכוח בתוכי. אני מאמינה שאני יכולה כן להתחיל לשנות ולתת אמונה. על להיום זה התחיל רק לפני 15 שנים, התחלתי את המסע האקדמי שלי. החלום היה להיות מורה, מסיבות אישיות לא למדתי. אבל אחרי זמן כן התחלתי ללמוד. יחד עם זה מפרנסת 4 ילדים. סיימתי תואר ראשון, סיימתי תואר שני באוניברסיטת תל אביב. למדתי הנחה פדגוגית, סליחה, בברנקו וייס מנחה פדגוגית, הוראה לשם הבנה, ואני ממשיכה את המסע. למען התלמידים שלי, כי אני מאמינה... מי זה נעמי? נעמי?
זה הבוגר של בית ספר. למה נאם? למה? סתם נאם זה גרוס, סומח. זה שם עצם. כן. אמנם לא משתמשים בו, אבל אני מאמינה שהוא הגיבור שלנו. זה בתוכנו. צריך רק להאמין בו ולתת לו. ואני אהבתי מאוד את המשפטים הראשונים שהתחלת לדבר, ואמרתי, וואו, אני מתחברת מאוד. אני אוהבת את התלמידים שלי. כל יום שאני מתעוררת בבוקר עם היומן ועם המטלות, תזכרו לכם, אמא, אבא, אחות, סגנית, רכזת, מורה. יש לי הרבה מה לעשות, אבל אני אוהבת. אני מאמינה. ובהצלחה לכולם. תודה על המסר.